אם אתם רוצים לקלוט עובדים חדשים לעסק שלכם, אתם בוודאי יודעים שהדבר כרוך בקיום אין ספור רעיונות וניסיונות תהייה בדבר אופיו של היושב מולכם. כדי ללמוד ולו במעט על מקצוע הרעיון, אנחנו אומרים שלום לערן סבר, מאבחן ויועץ ארגוני בחברת קריזמה. שלום לך. שלום, ערן סבר רק. ערן סבר. בוא תספר לנו קצת על המקצוע, ואני קורא לזה מקצוע כי באמת מי שמכיר את התחום של הרעיונות יודע שכל אחד, יש כאלה שמסתכלים על האופי ויש שמסתכלים על התנועות גוף, ובוא תספר לנו אתה אולי מהניסיון שלך. נכון. טוב, תראה, המקצוע עצמו הוא מקצוע שחולש ככה על מספר כובעים. אנחנו כרגע מתרכזים ברעיונות עבודה, בעצם זה מקצוע שמאפשר לך להיות מאבחן תעסוקתי. כל מה שקשור בעצם לקבלה של מועמדים פוטנציאליים לתפקידים ולארגונים שונים. עכשיו זהו, אני אישית כמאבחן וכיועץ ארגוני, גם אחרי שנים רבות אני קודם כל מוקסם עדיין מהעולם הזה, אבל אני חייב לומר שאני נתקל המון פעמים במנהלים בארגונים או באנשי מקצוע ככה מתחום משאבי האנוש, שסומכים דווקא על האינטואיציות האבחוניות שלהם, במרכאות כפולות אני אומר את זה. אם אתה מכיר את זה, אז ככה אנשים שמגיעים באמת לרעיונות אצל מנהלים, ואז המנהל מספיק לו מהרגע שהוא לוקח את המועמד מפינת ההמתנה עד אליו לחדר בשביל לדעת אם המועמד הזה מתאים או לא מתאים בעצם למשחק. כן, וזה בדרך כלל לא נכון. בדרך כלל זה לא נכון. יש המון בעצם כלים אבחוניים שאנחנו יכולים ככה באמת לתקף או לא לתקף בעצם אם המועמד הזה מתאים לנו או לא מתאים לנו למשרה הפוטנציאלית. ואני באמת ככה רוצה כן לחלק ככה טיפים של כללים יותר נכון, של עשה בעצם ואל תעשה בכל מה שקשור לרעיונות עבודה. כן, בבקשה. אוקיי. טוב, אז אנחנו נתחיל בעצם מהסביבה, שזה בעצם הדבר הראשוני, שזה סביבת הרעיון. התפקיד של הסביבה, כפי שאתה בטח יודע, לספק לנו איזשהו שטח שקט, שטח סטרילי, כל מה שקשור לרעשים ולהפרעות, על מנת שיהיה לנו באמת את הריכוז המרבי באבחון. הזרימה של הרעיון, הזכות של המרואיין עצמו לענות על שאלות אישיות מאוד תלויה באפשרות שלנו לספק לו את המקום. זאת אומרת, הוא הרגיש בטוח גם להגיב וגם לענות על שאלות ממוקדות יותר. זאת אומרת, לא לבצע את הרעיון במשרד בתוך מפעל עם רעשים שכל שנייה נכנס עובד אחר לשאול שאלה אחרת. נכון, ואני גם יוסיף יותר מזה, גם במשרד עצמו, בוא נאמר, וכן נכנסת למשרד שלך, גם במשרד עצמו, גם בחדר עצמו, מומלץ להימנע כמה שאפשר בעצם מרעשים. החדר עצמו אמור להיות מנוטרל מרעשים, אז ככה שכל מה שקשור לצלצול טלפון, הפרעות במהלך הרעיון, אם זה מישהו שדופק על הדלת, מומלץ מאוד ככה להימנע מזה. אפשר גם לשים שלט שבצע כרגע רעיון ואנחנו מבקשים לו להפריע. זה לגבי זה. עכשיו אני משם עובר בעצם לזמן ההמתנה. זמן ההמתנה עצמו לרעיון הוא חשוב לא פחות. אני ככה, אתה יודע, כן ממליץ לתכנן איזה שיפוץ ריאלי שכולל גם מקום לחריגות בלתי צפויות, כי הרבה פעמים אנחנו מזמנים מועמדים לשעה מסוימת, ואתה יודע איך זה במהלך שגרת העבודה, יש המון בלת"מים, דברים לא צפויים קורים, ואז ככה הרעיון כל הזמן נדחה. אז אם אתם באמת ככה רואים שאתם לא יכולים לקבל את המועמד בזמן, תשתדלו לעדכן גם את המועמד מראש, לנסות לתאם איתו שעה אחרת במקום זה. אבל אם כבר לא הצלחתם והמועמד כבר ממתין בעצם מחוץ למשרד, מומלץ ללכת להתנצל בפניו על העיכוב, להציע לו שתייה, כיבוד קל לזמן ההמתנה, וליידע אותו אודות זמן ההמתנה המשוער. כן, הייתי אומר בראש ובראשונה, שימו את עצמכם בנעליים של אותו מרואיין, ותנסו לחוש מה שהוא מרגיש, שהוא יושב בחוץ וממתין, או בשלב הרעיון כמובן. בהחלט, אני מסכים איתך, כולנו חווינו לא פעם איך זה בעצם מהצד השני, להגיע לרעיון העבודה, להמתין בחוץ. הרבה פעמים ככה הרעיון מתעכב, לפעמים מחכים למעלה משעה, זה נראה לא טוב, גם לא בעיני המרואיין עצמו, ובטוח זה לא עושה איזושהי תוכנית טובה לארגון עצמו. אוקיי, בוא נמשיך. זהו, מעבר לזה אני אתייחס כרגע למבנה הרעיון עצמו. הרעיון עצמו, כמו כל דבר בעצם מתחלק בחיים שלנו לשלוש. אנחנו מדברים בעצם על הפתיחה, על הרעיון עצמו, ולאחר מכן על הסיום רעיון. חשוב מאוד קודם כל לעבור על הקורות חיים לפני הרעיון עצמו. הקורות חיים זה בעצם הדף הראשוני שיספק לנו שאילתות ראשוניות שאנחנו בעצם נרצה להתמקד בהם במהלך הרעיון. כל מה שקשור לפער בשנים, כל מה שקשור למעבר בין עבודות, סדר, ארגון, זה כל מיני דברים שאנחנו יכולים ללמוד עליהם אך ורק מקורות חיים.
אז מומלץ כן באמת לעבור על הדף, לבדוק את הקורות חיים עצמם. ואולי אני אוסיף, זה מיועד למנהלים שאין להם הרבה זמן והלו"ז שלהם צפוף, כי יש כאלה שאתה יודע, לא מסתכלים ברעיון, אלא מתחילים, ספר לי על עצמך ועל הקורות איתך ב10 שנים האחרונות. נכון. אלה יש להם זמן בלתי מוגבל. נכון, אבל גם מעבר לזמן, הרבה פעמים אני יכול לבוא ולהגיד למישהו, בוא תספר לי על עצמך, ואז הוא יספר לי דברים שהם מופרכים לגמרי ממה שכתוב בקורות חיים. אוקיי? או שנמצא בקורות חיים, הוא יספר לי על השנים או על הדברים שהוא כן רצה לספר לי עליהם, אבל יהיו כל מיני פערים בשנים או כל מיני פערים במקומות עבודה שהוא ככה די נוטה להחסיר. נכון. ואלו דברים שאני כן ארצה להתמקד בהם, לבדוק למה יש פה איזשהו חיסרון, למה קיים כאן פער, ואלו דברים שאנחנו כן נוכל להוציא לפחות מהקורות חיים עצמם. מעבר לזה חשוב מאוד להציג את עצמך במהלך הרעיון. אתה יודע, להציג את עצמך בפני מועמד, לספר מעט טיפה אודות הארגון, התפקיד, מבלי כמובן לחשוף פרטים מכוונים, ואודות הרעיון עומד להתבצע. זה בעצם המטרה של השלב הזה, היא נקראת תיאום ציפיות ראשוני, או יותר נכון שבירת הקרח. כל מה שקשור להפחתת המתח שהמועמד נתון בו בעצם. ויש הרבה מתח. יש המון מתח, כן. זה באמת חשוב ככה לשבור את הקרח, לספר קצת למועמד על התהליך הראשוני, על מה שהוא הולך לעבור, כמה זמן זה הולך להיות. הרבה פעמים אנחנו מתחילים את הרעיון, לא אומרים למועמד כמה זמן זה הולך להיות, ובאמצע הרעיון המועמד אומר, טוב, תשמעו חבר'ה, אני מתנצל, אבל לא ידעתי שזה הולך להיות תהליך כל כך ארוך ואני חייב ללכת. אז באמת חייבים לעשות איזשהו תיאום ציפיות ראשוני, גם ממך וגם מהציפיות של המועמד. בוא נעבור לרעיון עצמו, הזמן קצר פשוט. זהו, הרעיון עצמו זה בעצם השלב המרכזי. מומלץ להתחיל בשאלות פתוחות, או ספר לי על עצמך, וכהנה. בעצם לתת למועמד את הצ'אנס ואת להוביל בעצם את השיחה, לראות לאן הוא רוצה לקחת את זה, ואחר כך באמת מדברים שעולים מתוך דברים של המועמד, אני ממליץ כן למקד שאלות, אוקיי? עכשיו, מאבחן טוב זה בעצם מאבחן שמגלה גמישות, ויכולת התאמה גם לאופי וגם לקצב. אבל באמת מומלץ כן לפתוח עם שאלות פתוחות, לראות לאן המועמד עצמו לוקח את הרעיון בעצם. שוב אני אוסיף, הרבה מנהלים או מראיינים הפסידו עובדים מצוינים, כי הם לא ידעו פשוט לראיין. מסכים איתך לגמרי. ראיין גם ברעיון עצמו, גם לא שומרים על הכללים, גם מבחינת זמן, גם הניטרליות של רעש שאמרנו בהתחלה, מנהלים שהם מסתכלים על המחשב בזמן הרעיון ולא מסתכלים על השפת גוף של המועמד עצמו, ששפת גוף זה גם כן חלק מאוד מאוד קריטי. שלא נדבר על מענה טלפוני שמדי פעם... שלא נדבר על מענה טלפוני, בהחלט. כל הריכוז עצמו אמור להיות אך ורק ברעיון ובמרואיין עצמו. נעבור לסיום? זהו, הגענו בעצם לסיום, בסוף הרעיון, שזה החלק שבו א' נותנים הזדמנות למועמד לשאול שאלות. אם יש לו שאלות נוספות שהוא רוצה לשאול שאנחנו לא הזכרנו לגבי הארגון, לגבי התפקיד, או שהוא רוצה להוסיף פרטים שנראים לו משמעותיים בעיניו שהוא לא הצליח להביא אותם לידי ביטוי ברעיון עצמו. חשוב מאוד לעדכן את המועמד לגבי המשך התהליך וללוות אותו החוצה, כמו שליווינו אותו פנימה. אני חייב לציין ולהוסיף שהמון חברות נוטות לשכוח במרכאות כפולות, להודיע למועמדים כל מה שקשור לגבי קבלתם לתפקיד, ובעצם הן גורמות נזק עצום לעצמם, לארגון, נושא מאוד שם של הארגון. מעבר לנזק של הזה, זה פשוט עוול. מעבר לנזק, אנחנו כולנו בני אדם, גם אם מישהו לא מתאים, זה בסדר להתקשר, להגיד לו, תשמע, אנחנו מודים לך על התפקיד הספציפי הזה, בזמן הספציפי הזה, כרגע נמצאת לא מתאים. הרבה יותר טוב, הרבה יותר נכון, והרבה יותר מקצועי, מאשר לתת למועמד לחכות בבית, ולטעות לגבי התשובה. בהחלט, ואני מודה לך על הדברים הללו, על הטיפים. אני מודה לך. ערן סבר, מאבחן ויועץ ארגוני בחברת קריזמה, תודה לך, ערב טוב. תודה רבה לך.